אמרתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, התוכנית של נונה רונה מיכאלי. מוסיקה, תרבות, יזמות, אופנה ותחומים נוספים. תוכנית אירוח, רעיונות מעוררי השראה, ורק אצלנו, ברדיו החברתי הראשון, באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ערב טוב לכל המאזינים והצופים. אנחנו ברדיו החברתי הראשון, בתוכנית של נונה מיכאלי. מהיום התוכנית בשעה 6:10 בערב. מוזיקה, תרבות, יזמות, אופנה ותחומים נוספים. תוכנית אירוח, רעיונות מעוררי השראה, כאן ברדיו ובערוץ היוטיוב שלי. הורידו את האפליקציה של הרדיו החברתי הראשון לנייד, ייכנסו לאתר, שם תוכלו להזין לנו 24 שעות ולצפות בשידורים. עקבו אחרי דף הפייסבוק של הרדיו החברתי הראשון והצטרפו לכלל המאזינים והצופים. מודה מקרב לב לכלל המאזינים, הצופים המפרגנים, ברשתות החברתיות, בוואטסאפ, באופן אישי, על תוכנית הרדיו שלי. המשיכו להיות קהל אהוב, שתפו את התוכנית כמה שיותר ותיהנו. מה בתוכנית להיום? האורחת, הסופרת והמשוררת המוערכת, גברת לאה ספיר. לפתיחה אתחיל במאמר שכתבתי. זאב ז'בוטינסקי אמר, שני חלקים בליבי, שני שערים בו. האחד הוא לעמי, השני לתרבות, לספרות, לעת. במשך מאות שנים היו הספרים אמצעי עיקרי להפצת ידע מדור לדור. במרוצת השנים נוספו לספרים המודפסים שלל אמצעים נוספים. רדיו, אינטרנט, קולנוע, טלוויזיה, אך לספר עדיין מקום ייחודי. תהליך יצירתו של ספר היא אומנות. מרגע המוזה והשראה ועד הוצאת הספר לאור. קיימים סוגי ספרים כגון סיפורת, שירה, יומן, אוטוביוגרפיה, ספרי עיון, דת, ספרות, ילדים, ספרי לימוד, מדע והדרכה, ספרות מקצועית ועוד אחרים. מחקרים רבים נעשו במשך השנים אודות קריאת ספרים. המומחים טוענים שקריאה עושה פלאים למוח שלנו, ולה השפעות רבות, כגון ירידה ברמת הסטרס והלחץ, העשרת השפה, שיפור אוצר המילים, פיתוח אינטליגנציה, רגשית וחברתית, אימון למוח. לפי המומחים, הקריאה עשויה לשפר את התפקודים הקוגניטיביים של מוחנו. לספרים השפעה ניכרת על ילדים, פיתוח האינטליגנציה, העשרת השפה, פיתוח אוריינות, ואף השפעה על בחירת תחום עיסוקם בעתיד. תרומה חשובה לילדים היא פיתוח האמפתיה לזולת. קיים קשר בין קריאת ספרים לבין התפתחותם החברתית, הרגשית והמוסרית. ספר עם מצבים חברתיים המעורר שיח בין הורים לילדים ובין הילדים עצמם, מפתח כישורי חברה, מוסר וערכים בסיסיים. הממצאים חד משמעיים. חשיפה לספרים משפיעה באופן חיובי בהרבה רבדים. לי באופן אישי אהבה רבה לספרים, בביתי ספרייה ענקית עם ספרים מגוונים ומרבה לקרוא. לעניות דעתי לספרים מקום של כבוד בתרבות. האורחת שלי להיום הנה הסופרת והמשוררת גברת לאה ספיר. במקור ספיאשווילי. לאה ספיר נולדה ב-1957 בעיר הבירה של אפחזיה סוכומי, גיאורגיה, ברית המועצות לשעבר. אביה היה ציוני אוהב ישראל, ואימה בצעירותה עבדה כאחות. גברת לאה ספיר עלתה לארץ עם משפחתה בשנת 1971. למדה במכינה טכנולוגית במכללה ביוטכנולוגית בחיפה, השתתפה בקורס הפסיכולוגיה חברתית באוניברסיטה הפתוחה, וכן בקורס על יהדות זמננו באוניברסיטה העברית. כמו כן, עבדה בסוכנות היהודית, בתחום טיפול והלוואות סל קליטה. לאורך השנים נקרא בה אהבתה לכתיבה. מאמריה ושיריה התפרסמו משנת 1997 בעיתון עלייה שהיה בבעלות מר אברהם ספיר. בשנות ה-70 הייתה שחקנית התיאטרון הגיאורגי ואף כתבה מחזה לתיאטרון הגיאורגי בשנת 1976. לאה ספיר הינה בעלת תעודה ממשרד המשפטים בהתמחות תיווך במקרקעין, והינה עובדת כיועצת עצמאית בתיווך נדלן במשרד בביתה בקריית אתא. המאפיין הייחודי הינו היותה משוררת וסופרת מוערכת. כישרון הכתיבה בה הינו מולד, ובשנים האחרונות כתבה מספר ספרים איכותיים, עם תכנים ערכיים וייחודיים, הן למבוגרים והן לילדים. בין ספריה תמצאו את הנסיכה והפרח, הכדור הכחול, הנסיכה מסין, ספרי קולינריה מהמטבח הגיאורגי, הרומן אדון
הגורל והנמלה צ'מוקי. לאור אהבתה לעולם הקולינריה, בעברה ניהלה בלוג מאכלים גיאורגיים. כמו כן, הוציאה לאור את ספריה, מאכלים גיאורגיאנים חלק א' וחלק ב', הכוללים מטעמים משובחים ומתכונים מהמטבח הגיאורגי. ספרה, הרומן אדון הגורל, יצא לאור בשתי השפות, עברית וגיאורגית. בספר זה מתארת הסופרת את העלילה בסוכומי, בגיאורגיה, עיר מולדתה. לאה ספיר התארחה בתוכניות רדיו וטלוויזיה בישראל. הינה אורחת כבוד בגיאורגיה בתוכניות מגוונות. ואף מטפחת ידידות נפלאה עם יהודים וגיאורגים מקומיים בגיאורגיה. כמו כן, משמרת בגאווה את התרבות הגיאורגית לרבדיה השונים בקרב הקהילה בישראל. ועם זאת, תורמת לישראליות ולשימור האחדות בדרכה הייחודית. ספריה זוכים להכרה, הן בארץ והן ברחבי העולם. ספריה נכנסו לאנתולוגיה של סופרים גיאורגיים. לאה ספיר הינה חברת אקום, חברה באיגוד כללי של הסופרים בישראל, ואף חברה בסומליון, האיגוד המקצועי של סופרי הילדים והנוער בארץ. אשת תרבות, שוחרת אומנות, פורטת בפסנתר, מוכשרת וחיננית. נשואה, אם לשלושה, סבתא ואשת משפחה למופת. קבלו את גברת לאה ספיר. ערב טוב לכולם. אני שמחה להיות כאן היום בתוכנית נונה. את מהממת, את מעוררת השראה בכולנו. אני מאוד מעריכה אותך, ואני מודה לכולכם שהזמנתם אותי היום, מנהלי ההפקה, וכמובן שזה זכות בשבילי להיות כאן. כבוד הוא לי שהגעת לשידור, לתוכנית שלי. תודה. אני מאוד שמחה שאת איתנו. את נולדת בעיר סוכומי, נכון, בגיאורגיה. נכון. תספרי הזיכרון מילדותך בקצרה. הזיכרון שלי מעיר מולדתי סוכומי, שזה עיר הבירה של אבחזיה, היא רבת אופקים, אבל באמת אני אביא כאן משהו קטן מאוד שזכור לי. זה הים השחור, שאני לא יכולה לשכוח אותו. כן. בשירה הרבה אני משתמשת גם בים השחור. התרבות שלנו היא קצת שונה מתרבות הגיאורגית, כי אנחנו היינו חלק גם מאבחזיה. נכון. זאת אומרת, קצת שונה מתרבות הרגיל. האהבה שלי יותר, והזיכרון הכי חזק שלי, ליום האחרון שעזבתי את גיאורגיה, את סוכומי. נעמדתי ליד החלון, כן, והתחלתי לבכות. כאילו ידעתי שבחיים יותר אני לא אראה את הארץ שלי. עצם הפרידה ריקשה אותך. עצם הפרידה מאוד ריקשה אותי. את הרחובות היפות של סוכומי, את הגנים המרהיבים. לסוכומי קראו פעם גן עדן על פני האדמה, עד שנכנסו האבחזים הבדלנים והתחילו להרוס אותה. זה הזיכרון הכי חזק. כן. אנחנו נתחיל בשיר. בסדר? אין בעיה. השיר סוכומי. המילים את כתבת? המילים נכתבו לידי, והלחן של תמונה מייסורדזה. לחן תמונה מייסורדזה. אנחנו נאזין לו, לשיר. ונמשיך הלאה. נשמח. בבקשה. James Pantris Castret Aquave buli hovel kazafos Apkwev dasurne Saromatisa Sorat kvini Es mogoneva Neise maksov Chemi sohumi Zvaneve lebi Chit takalova Zhuzhunt nacvi Makvavil surne Tilis mitsa Vse talrevi Kulidagetse
შობის დედოფილი ხარ ჩემოვთაევა მე ხომ ვერასდროს ვერ დაგივიცხებს ხუმო ჩემო უამაზესო იმის ხევი ჩემს ფანჯრის გასწრო აყვავებული ხოველ გასაფხულს აქვევ და სუნელს არომატისეს ორად გვილია ეს მოგო שיר יפה, שר כוח. תודה. לאה יקרה, אני רוצה לגעת במוקד שמאפיין אותך, הספרים הייחודיים לך. במשך השנים את עוסקת בתיווך וייעוץ נדלן, ובמרוצת השנים, לאור אהבתך לכתיבה, כתבת ספרים הן למבוגרים והן לילדים. נכון. אני רוצה להציג את הספרים שלך. נתחיל בספר הראשון, הנסיכה והפרח. נכון. כן, בואי תספרי מה ההשראה להוצאת הספר הראשון, מה המניע לכתיבה, איך הגעת לעולם הכתיבה? מכאן נתחיל. כן. תמיד אהבתי לכתוב. כן. תמיד העולם שלי היה מלא בספרות. מאוד אהבתי גם לתקלם בעל פה. זה היה חלק אינטגרלי שלי בנושא. גם כשהייתי קטנה, הייתי כל הזמן ממציאה דברים, כאילו, את יודעת, ספרי, כאילו, לא היה לי הספרים, אבל אהבתי מאוד לדקלם את מה שכאילו אני רוצה לכתוב, לעשות דברים. כן. זה היה חלק ממני, כאילו זה היה מובן מעצמו. כן. תמיד הפלקתי בדמיון, איך שאומרים. מההתחלה אני למעשה כתבתי בעיתון עלייה גיאורגית. נכון. עיתון עלייה גיאורגית היא הייתה נפוצה לא רק בארץ, היא הייתה נפוצה בכל העולם. נכון. כתבתי שירים, מאמרים וכן הלאה. עם השנים אני הרגשתי שאני רוצה לכתוב גם בעברית, אבל כן. השפה בפי לא היה כל כך עשיר. עשירה, לא רהוטה כמו בגיאורגית. לא רהוטה כמו כן. גיאורגית. מה בכל זאת הניעה אותך לכתוב? הניעה אותי לכתוב שאני רוצה להיות חלק גם מהעם הישראלי. חברה ישראלית. להתחיל להיות, כאילו להתקדם בחברה ישראלית כישראלי, להשתלב. יפה מאוד. לא להיות במקום אחד, אלא לגעת בדברים נכון. יותר חשובים נכון. בתרבות שלנו, ישראליזציה. ישראליזציה, זה היה חשוב בהחלט. לי מאוד. נכון. ועם הזמן, באמת התחלתי לכתוב. כן. הנסיכה והפרח כתבתי במשך, זה הספר הראשון, כמו שאמרתי. כן. זה, דרך אגב, הספר מובא בשחור לבן. של הספר הזה וגם של הספר הנסיכה מסין, כן. הם שניהם היו... דרך דני ספרים. כן. דני ספרים זה היה המול שלי מההתחלה.
הספר יצא בשחור לבן. אם תשימו לב, יש כאן דרור כאילו, לשפה של הילדים וגם לדמיון של הילדים. הספר כתוב באותיות גדולות. קודם כל שילדים ילמדו לקרוא. זה חשוב מאוד. מאוד. דבר שני, למה זה מובא בצבעים שחור לבן? צבעונים שחור לבן. גם כשהייתי קוראת רומנים ודברים כאלה, אנחנו מפעילים את הדמיון. Mm-hmm. זה מאוד חשוב להביא את, כאילו, להפעיל את הדמיון של הילדים. לא לתת להם הכל על המגש. נכון. הילדים צריכים לדעת גם לראות דברים בצבעים בעצמם. נכון. זה היה שני ספרים הראשונים שלי. ההשראה הייתה פרח נרקיס. איפה גודלת פרח נרקיס? כמובן בביצות. כן. כל ספר שאני כותבת, אני מנסה להעביר מסר חינוכי. יפה מאוד. זאת אומרת, מסר חינוכי זה אומר... זאת השאלה הבאה שלי, מה המסרים החינוכיים בכתיבת ספרי ילדים? המסרים החינוכיים שלי למעשה, לתת בטיפין טיפין, אפילו לילדים בגיל 4, בגיל 5, בגיל 6, בגיל 7, 8 והלאה, לתת לימוד. למשל, הנסיכה מסין. כן. פרפר. כן. מתי הוא מופיע? כן. באיזה עונות שלה, באיזה עונה? יפה מאוד. יפה. ואז כאילו כל הדברים האלה אני מעניינת את הילד לא רק לקרוא, גם לזכור, גם ללמוד וגם ליהנות מהספר. יפה מאוד. אני תמיד כותבת דרך אנציקלופדיות. הספר השלישי שלי זה למעשה הכדור הכחול. יש לי אותו, כמובן, רכשתי אותו לאחיין שלי. דרך אגב, ראיתי שהרבה אנשים מחפשים אותו עכשיו, המון אנשים. ספר מאוד יפה. אפשר דרכי, אפשר דרך סטימצקי וצומת ספרים. אבל אתם צריכים ממש לחפש אותו, זה קצת קשה, והוא מאוד מבוקש. בדני ספר, זאת אומרת, דני והכחור, הכדור הכחול, המסר הוא לשמור על מה שאנחנו אוהבים. נכון. דני יום אחד מאבד את הכדור, ואז הוא, זאת אומרת, הכדור יוצא להרפתקה. להרפתקה, כן. בדיוק. ועם הזמן, זאת אומרת, הוא לומד הרבה דברים בדרך, וגם איך להיזהר, יש פה דבר מאוד משמעותי, להיזהר בכביש. נכון. זהו. תראה את התמונות היפות. כן. כל ספר הוא יפה בפני עצמו. ספרים אני לא כותבת בגלל שאני רוצה לכתוב סתם. אני רוצה להעביר מסר. אני רוצה שהילדים ייהנו ממה שאני נותנת. יש מסר לכל ספר. את צודקת. אפילו למאכלים גיאורגיאניים. תכף נגיע למאכלים הגיאורגיאניים. כשתגיעי לשם, אני קצת אדבר על זה. נפרט על זה. עכשיו, יש לנו גם עוד... הכדור הכחול הוא ספר מאוד מאוד יפה. ואחיין שלי רז, שלום מיכאלי, מאוד אוהב אותך. אגב... הוא גם יודע מי את. יש כאן השראה, תודה רבה. יש לי נכד, קוראים לו רון. רון שלי, הוא היה בגיל 3, הייתי מגיעה אליהם הביתה לפעמים, לשמור על הילד. הם גרו אז בכפר סבא, אנחנו גרנו בקריית תתא, תביני שזה לא קל, מקריית תתא כל פעם לרוץ בבוקר, שהבת שלי יוצאת לעבודה, והחתן שלי. אבל היינו עושים את זה פעם, מפעם לפעם, כאילו פעם בשבוע לפחות הייתי באה לעזור. ואז כשהייתי מקריאה, עכשיו, והמצאתי את השיר, ואז הייתי מקריאה לילד, והוא כל כך נהנה, כל פעם הייתי מביאה את זה בצורה אחרת, את השיר. אז הוא אומר לי, סבתא, תספרי לי עוד, סבתא, תספרי לי עוד. ואז אמרתי, אני כותבת על זה ספר. והספר הוא מובא בצורה של שיר. עכשיו אנחנו נדבר על הנמלת שמוקי. הנמלת שמוקי, כן. הנמלת שמוקי נולדה אחרי ספר הכדור הכחול, וכאן היה עוד סיפור מעניין לנמלת שמוקי. ברגע שהוצאתי את הנמלת שמוקי, היה לו ביקוש גדול, אבל הוא נמכר דרכי בלבד. עוד לא הכנסתי אותו לחנויות, כי יש לי כאן מטרה אחרת להביא אותו לטלוויזיה. יפה. כי זה חשוב לי, זה ספר חינוכי מאוד, וכאן מדובר על נמלה, כביכול הוא ילד, יש לו הורים, ויש לו חבר, והם לא נשמעים תמיד למוסכמות. כן. והילדים עושים מה שהם רוצים, ואז יום אחד הם יוצאים גם להרפתקה.
וכאן הוא לומד דבר אחד, שאין יותר יקר מבית, אין יותר יקר מהמשפחה, ומילד עצלן הוא הופך להיות ילד מאוד רגיש, ילד אהוב על כולם, גם כך הוא היה אהוב, אבל הוא היה יותר שובב, הפעם הוא נותן מעצמו יותר ממה שצריך. הספרים שלך באמת הם תורמים המון לערכים ומסרים חברתיים לילדים, וישר כוח. זה מאוד מאוד חשוב. הקניית מושגים, הקניית מסרים, זה נדבך חשוב שמאפיין אותך, ובאמת את תורמת גם הן לקהילה והן לחברה הישראלית, בדרך מיוחדת. לנמל אצ'מוקי יש גם שיר. אני ותמונה מייסורת זה, אני כתבתי את המילים. מילים, כן. ותמונה מייסורת זה למעשה כתבה את הלחן. לחן. והילדים שביצעו להקת לפרימה מטביליסי. לפרימה זה למעשה להקה מאוד מוצלחת בטביליסי, והם הופיעו עם השיר הזה בגדול בפילהרמוניה של טביליסי, תיאטרון פילהרמונית בטביליסי. היה לזה הצלחה אדירה. כן. וגם שם אני מוזמנת, למעשה, הוזמנתי, ואנחנו עדיין מחכים לתורמים. כן. בשביל להביא את זה לממדים יותר גדולים בטלוויזיה, בסטי בובו. בסטי בובו זה כן. למעשה טלוויזיה גיאורגית לילדים. לילדים. כן. ואז באמת, אחרי שנכתב, היה לו המון יענות, המון אהבה, המון כן. זה. בפני עצמו הספר, ובפני עצמו השיר בגיאורגית, שתרגמתי אותו מהספר שלי בעברית. אנחנו נאזין עכשיו לשיר נמלת שמוקי, בביצוע הילדים לפרימה המטביליסי, נכון. מילים לאה ספיר, לחן, תמונה מייסורת זה. בבקשה. זה היקרה. רצית להוסיף כמה מילים? כן. בבקשה. מאוד חשוב לומר שברגע שאני החלטתי שאני מוציאה אותו כשיר, כי תמונה מאוד מאוד ביקשה ממני למעשה לבוא ולעשות את ה... כאילו, להלחין איזשהו שיר לילדים גיאורגיים. אמרתי... את יודעת מה תמונה, עכשיו אין לי זמן, אבל אני אחשוב על זה. כן. ואחרי חודשיים חזרתי אליה. כן, הלחנתי את השיר בגיאורגית. אמרתי, יש לי שיר בשבילך. דרך אגב, יש בן אדם שקישר אותנו ביחד, וזה אימדו פאפה ג'אנשווילי. הבן אדם הזה הוא בן אדם מדהים. כשאני חיפשתי להוציא את הספר שלי, כן. את השיר הראשון שלי על סוכומי, פניתי לכמה אנשים. יש כאלה הבטיחו, יש כאלה ניסו לעזור, כן. כמו גילי הדר. כן. גילי הדר בא וכתב לי איזשהו מנגינה, ניסינו להעביר אותו לבגיאורגיה, אבל... יש לנו כאן כמה תמונות, לא כל כך
כאילו, לא ראיתי שזה נותן לי... כן. תמונה מאי סורד זה תמונה, וגברת מרי. ושמה גברת מרי, ו... כן. ואז הם ניסו למעשה, כאילו, הגיאורגים כששמעו את השיר הזה, כמו שאמרתי, עם אדו פאפה, זה היה מי שקישר אותי, עם גברת תמונה מאי סורד זה, והתחברתי לבן אדם הזה, ואני מעריכה אותו, מוכירה אותו מאוד, וכך את גברת מרי, את מרים שיקשבילי, העיתונאית, ושדרנית רדיו מקסימה, גיאורגי. אנחנו מאחלים להמון הצלחה. אתם למעשה שניכם סדרניות, שדרניות רדיו. מכירה אותה באופן אישי, אישה מדהימה. את, נכון, יש לו את הכבוד משלו. נכון, בהחלט. ואת הערכה משלו, ואני באמת מעריכה גם אותך. אני זוכרת את מרים שקישבילי רק לטובה, ובאמת מאחלים להמון הצלחה. אישיות מדהימה, מדהימה. בהחלט. ובאמת ככה זה התחיל, פעם ראשונה שידרנו אצלה. כן, את השיר. מישראל, ואז התחברנו, ואז זה הלך עד לגיאורגיה, כשהגיאורגים שמעו את השיר, במקום 4 ילדים שאני אמרתי, אני לא רוצה יותר, הגיעו 10 ילדים. כן. והם פשוט לא רצו, איך קוראים לזה, כאילו, לא רצו לוותר. הם חתמו לכולם שאין להם שום טענות, שום זה, אני יכולה תמיד להוציא את השיר, אני יכולה להשיר, הכל, וקיבלתי זכויות מההורים. אוקיי? זהו, ככה זה ימשיך. יש לנו כאן תמונה מאוד יפה. רוצה לספר על התמונה המיוחדת הזאת? זה למעשה באיגוד הסופרים, כנס איגוד הסופרים, וכאן יש סופרים מאוד מאוד מפורסמים. נכון. ביניהם מר וייסלר. ישראל וייסלר. ישראל וייסלר, שהוא, איך אומרים, האדם, קודם כל, כאדם הוא בן אדם מדהים. ואיך אומרים, הזכויות, היופי, איך להגיד, כל מה שהוא נותן דרך הספרים שלו, זה רק לאהוב. הוא גם מצחיק, וגם אוהב, וגם מלמד, וכל מה שאת רוצה, את מקבלת מספריו. וזה למעשה, את שמו כרגע, סליחה, אני לא זוכרת בדיוק, אבל הוא היה סגן של יושב ראש ה... איך קוראים לזה? סופרים. ויושב ראש הסופרים במשך הרבה זמן היה ישראל נגיד. כן. כרגע יש מישהו אחר, וכל פעם, כל כמה שנים זה מתחלף. כמוהם יש עוד הרבה חברים, אני פשוט הבאתי מכלול קטן של החברים שלי באיגוד הסופרים. מדהים. תודה. ואת גם מופיעה בלקסיקון... הסופרים, אני אגיד נכון? לך מה, אני הייתי לא הייתי בישראל, הייתי בחול, ואז מתקשרים אליי כמה פעמים, ומבקשים ממני שאני למעשה התקשר אליהם. לא הבנתי מה היה הסיבה. בסוף הבנתי שהם רוצים שאני אופיע בלקסיקון, הם עצרו את הספר בשביל שאני גם אופיע בתוך הספר. זה כבר היה בגמר הספר. כן. יפה מאוד. הנה, אנחנו רואים כאן גם את התמונה שלך. כן. אז זה היה כבוד ענק בשבילי. כבוד גדול. מר גרנות, פרופסור מר גרנות, שהכניס אותי בתוך הספר הזה, ובאמת זה היה זכות ענקית. כן. זכות ענקית. יפה מאוד. אנחנו נעבור לעולם הקולינריה, שהוא קרוב לליבך. את הגעת לכאן עם מטעמים משובחים, יאמר לזכותך. אנחנו תכף נצלם... גם מקרוב. זה כזה בקטנה, בדרך כזו ארוכה. בדרך כזו ארוכה. כל הכבוד לך. גם הנראות מדהימה. טעימה, אני מבטיחה. ואני בטוחה שזה טעים. לאה יקרה, את הוצאת במרוצת השנים שני ספרים, מאכלים גיאורגיאנים, חלק א' וחלק ב'. הם מאוד הצליחו. הן בקרב הקהילה הגיאורגית, וגם בקרב עדות אחרות. נכון. תספרי בבקשה על הוצאת הספרים לאור, כי אני יודעת באופן אישי שאת בהוצאת הספר השני, את נסעת במיוחד לגיאורגיה, ואת... כן, אבל בואי נתחיל מהספר הראשון, כי אחרי זה מגיע גם, מגיע ספר
שזה למעשה אדון הגורל. כן. כשכתבתי את הספר הזה, השראה שלי הייתה הבת שלי שרית. כן. למעשה זה קצת מצחיק, אבל לכל הילדים שלי אני הכנתי חוברת כזו למזכרת. וכי למה? הבת שלי כל פעם שאלה אותי, אמא, אני רוצה את המאכל הזה, איך את מכינה את המאכל הגיאורגי הזה וזה וזה. כן. אז אמרתי, טוב, את יודעת מה, אני אכתוב לה איזשהו מחברת קטנה. כן. ואז הכנתי לשלושת הילדים, ואז גיסתי אומרת לי, מה? ולבת שלי לא מגיע? אז אמרתי, רגע אחת, אני רואה שזה דבר מאוד מבוקש, אז למה שאני לא אעשה מזה ספר? ואז הלכתי וכתבתי ספר. הספר אצלי מאוד חשוב, כמו שאמרתי לך, שאני נותנת תמיד, אבל תמיד, את ההיבט החינוכי לספרים שלי. כאן בדף הראשון, יש מובא גם המשורר הלאומי הגיאורגי שוטר רוסטבלי וגם המלכה תמר שהיא הייתה אחד המלכות אחד המלכים הכי חשובים והכי מדוברים בגיאורגיה. כן, נכון. היה לה כבוד ענק מהעם הגיאורגי. הייתה אישה מאוד יפה, מיוחדת. עד היום לא יודעים איפה הקבר שלה. כן. וכי למה? השהבס שאז שלט בגיאורגיה, הוא היה מאוהב בה עד שיגעון. כן, אמא שלי סיפרה לי, היא קוראת את כל הספרים ואת כל ההיסטוריה. והוא רצה למעשה, לפחות הוא אמר, אם בחיים לא, אחרי המוות התי שלי. שלי. וכשיש פה היסטוריה מאוד מעניינת, שהם נסו אלה שכאילו, קודם כל עשו כאילו כמה קברים של המלכה תמר, ושניים, כל אלה שהיו שם, יותר משניים, אני כבר לא יכולה להגיד, אבל הם הלכו, אלה האמיתיים, מי שקבר את תמר, הם הרגו את עצמם. כדי לשמור את הסוד של המלכה, כדי שהיא לא תחולל אחרי שהיא כבר לא בחיים. כן. זה דבר אדיר, זה רק אנשים מיוחדים יכולים לעשות דבר כזה, כן. כאילו להקריב את החיים בשביל המלכה. בהחלט. זה פשוט, יש פה דברים מיוחדים ואני נותן טיפין טיפין בתוך הספר שלי. כן. הספרים שלי גם, בגיאורגיה יש המון המון סוגים שונים של הכנה. הכנה, נכון. וכאן אני נותנת האזורים שהכי נראה לי שאהבתי וכאילו הטעמים שלהם יכול לעבור את המבחן של כולם. כן. שכולם יאהובו את זה. ובאמת הלכתי ולקחתי כאן קצת מדרום, קצת מצפון, מכל מיני מקומות. אנחנו מוגבלים בזמן, אז אנחנו... וזהו, ואחרי זה, אחרי הספר המחלים גיאורגיאנים, אני הלכתי והתחלתי לכתוב 7 שנים את הספר אדון הגורל. אדון הגורל בפני עצמו, יש שם קטי. העלילה היא נכתבת על אמא של קטי. קטי. אמא של קטי זו שלמעשה החיים שלה מסופר בספר. כן. חיים מאוד מאוד... עם תהפוכות גורל. תהפוכות גורל אכזריות מאוד. כן. וספר שהיא יכולה להוריד דמעה. כן. על כל אדם, כאילו, כל אחד יכול להתרגש מהספר הזה. אז מאחר ואין לנו הרבה זמן, אני לא ימשיך, ואז עכשיו נגיע... והסיפור בעצם, את מספרת אותו? שהסיפור בעצם... הוא סיפור אמיתי. אמיתי, מבוסס על מקרה אמיתי שקרה. מקרה אמיתי שקרה, ו... גם בשורשייך בגיאורגיה, בסוכומי. נכון. אבל מה שקורה... בן אדם שהוא כותב, הוא תמיד מפליג בדמיון. בדמיון, כן. זה סופר, אין מה לעשות. נכון. ומה שקורה, אנחנו תמיד, אבל תמיד, משתדלים לנגוע בדבר הנכון בספר. נכון. אבל יחד עם זה, גם לבוא ולהביא את הסיפור האמיתי. אחרי הספר הזה, אנחנו... התעסקנו כבר בספר השני, מחלים גיאורגיאנים. נכון, מחלים גיאורגיאנים. היה לו למעשה, לראשון היה לו הצלחה אדירה. כן.
וכשהגיע הזמן של הספר השני, אני נסעתי לגיאורגיה. כאן רציתי כבר, כאילו, יש כמה דברים שהיה חסר לי בספר. כן. הכנסתי אותם, והכנסתי גם מחלים שהם מגיעים מגיאורגיה. למשל, גובדרי. גובדרי זה עשוי חצ'פורי, אבל זה עשוי מבשר. והבאתי תבלינים מיוחדים, כמו למשל סוונורי מרילי. סוונורי מרילי זה תערובת של תבלינים וכן הלאה. יש עוד הרבה, אמרתי, אנחנו מוגבלים בזמן, ואני מנסה להתאים את עצמי אליכם. כן. את התארחת בהרבה תוכניות רדיו וטלוויזיה כאן בארץ. נכון. והנה אורחת כבוד גם בגיאורגיה. נכון. איך את מציגה את ה... קהילה הישראלית ואת התרבות הגיאורגית, כשאת מגיעה לשם. קודם כל מאוד חשוב לי, קודם כל בישראל, להציג את התרבות שלנו. אנחנו לא רק אוכל, אנחנו ברור, מעבר בהחלט, לזה. מעבר יש לזה. בינינו, יש אנשים בינינו, מאוד משכילים, אנשים מוכשרים. מאוד משכילים, מוכשרים, כן. מיוחדים. וכל אחד, אם זה אומן, אם זה פרופסור, אם זה... עוסק באיזה תחום שהוא לא עוסק, בעיניי הוא מכובד. כן. כל אדם בעיניי מכובד. בהחלט. אבל לי היה חשוב להביא, לא רק זה שהיום לפעמים הזמינו, אני ראיתי כמה תוכניות, הזמינו אנשים רק לכאילו מציגים את האוכל הגיאורגי. זה לא הכי חשוב. חשוב שיראו מי אנחנו. אנחנו עדה מאוד מכובדת, שהשתלבה יפה מאוד בישראל. בהחלט. יש להם למעשה המון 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 היבטים חיובים מכל הבחינות, אם זה תרבות, אם זה אומנות, אם זה מוסיקה וכן הלאה. את מייצגת אותנו באמת בכבוד. תודה רבה. יישר כוח על העשייה המבורכת שלך. תודה. יש לנו המון על מה לדבר. ו... עכשיו, יש לנו את כאן... תורמת המון, באמת, עם הידע והכישרון תודה. שלך והייחודיות תודה. שלך, הן לקהילה בישראל והן לקהילה הגיאורגית. קטמתי. התוכנית, לצערי, אמורה להסתיים. אני מודה לך מקרב לב שהגעת לתוכנית שלי. תודה רבה לך ולמפיקי התוכנית. אני אציין שאת לכולם. גם מציירת מדהים. רצינו לדבר על כך, אבל את מוזמנת תמיד לתוכנית שלי. בהמשך הדרך. זה כבר בסיפור הבא. כן, את מציירת מדהים, ואפשר לעקוב אחרייך ברשתות החברתיות. תודה רבה. לרכוש את הספרים שלך, הן בסטימצקי, בחנויות ספרים, באופן פרטי. גם דרכי. גם דרכך. כן, דרך אגב, יש גם ספר, אנחנו לא נשאר לנו זמן, אבל יש ספר שתרגמתי בגיאורגית. כן. וזה אדון הגורל. יפה מאוד. והוא יוצג בפרזנטציה בגיאורגיה. תודה רבה לאה יקרה. תודה לכם. התוכנית הסתיימה. ברצוני להודות מקרב לב לגברת לאה ספיר. תודה לאופר בוכניק על הפקה טכנית, למאזינים, לצופים, לכל חברי הקבוצה ברשתות החברתיות. תודה רבה לכם. נתראה בתוכנית הבאה שלכם באהבה. אם יש לי שתי מילים להגיד משהו, אני רוצה להגיד תודה לבעלי היקר, שהוא עומד מאחוריי תמיד, עוזר לי בכל דבר שאני מעלה על דעתי, והוא תמיד איתי. וזה חשוב שבן זוג שלכם יהיה איתכם. תודה רבה, גברת לאה. תודה, תודה לכם. כל טוב. תודה לכל האורחים והצופים. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים.